בים אליאם? הים אליאם זה הטיול הכי מושלם שיש, הוא ממש כיף, תהנו מכל רגע ותנצלו אותו ואתם חייבים לבוא. ומה קורה למי שלא בא? לא קיים. אוקיי. אז חן, ספרי לנו, איך היה לך בים אליאם? היה מדהים. אוקיי, תקשיבו, זה מדהים. חייבים ללכת בקטע רע בטירוף. בקטע שזה פשוט כל כך כיף. והיית חוזרת לשם? כן, אני מקווה להיות מדריכה בים אליאם. בריטני. אוקיי, אז איך היה לך בים אליאם? ים אליאם היה הטיול הכי כיף שהיה לי בצופים. הוא היה הטיול הכי מגבש, זה הטיול האחרון שלכם שתהיו ביחד כגדוד, ואני מקווה שתהנו. זה יותר כיף מהאתגר? כן, הרבה יותר כיף מהאתגר. אתה רוצה לחזור לשם? הייתי מת לחזור לשם. אוקיי. אז עומר, ספר לנו איך היה לך בים אליאם. אוקיי, היה טיול מדהים, באמת הטיול אולי הכי טוב שקיים בצופים, באמת ברמה כזאתי, והוא מאוד מגבש ומאוד כיף, ואתם הולכים ליהנות מאוד. אוקיי, עכשיו איך היה לך בים אליאם? היה לי כל כך כיף, ממש נהניתי, זו הייתה החוויה הכי טובה בחיים, יותר מהאתגר, יותר מהקורס מסכם, יותר מלהדריך. ענבל, ספרי לנו, איך היה לך בים אליאם? היה לי ממש כיף בים אליאם, גם טיילתי בכיתה ח' וגם הדרכתי את ים אליאם, וזה באמת אחד הטיולים היותר כיפים שיש, אתם חייבים לצאת, יש לכם צוות אדיר, יהיה לכם הכי כיף בעולם, זה אחד הטיולים הכי חשובים בשנה, בכלל בצופים, וזהו, יהיה לכם באמת מדהים. תודה. רגע. אוקיי, היה בים אליאם, יצאנו לטיול, וזה חוויה לכל החיים, זה היה ממש כיף, הייתי בזה כל הזמן, זה טיול שלא נשכח, אני באמת אחזור לשיעור, זה ממש כיף. אז נועה, ספרי לנו, איך היה בים אליאם? היה ממש. כיף, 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 סוף. אבל הרישה רש רש רש, אבל הרישה רש רש רש, ברשנים. חג פורים, חג פורים, חג גדול לילדים, מסכות, רשתנים, סביב ריקודים. אבל הרישה רש רש רש, אבל הרישה רש רש רש, אבל הרישה רש רש רש, ברשנים, ברשנים.